אני יודע ששחקתי את זה, אבל פה זה שונה. I come to now when the salt is beside. כאן עוד ברוכים הבאים לפרק הרביעי של הביקורת על משחקים, כמו שאני קורא לה ביקורת. היום זה הביקורת על מלחמת הגיבורים. מי שזוכר, שיחקתי במלחמת הגיבורים ונתתי זה ציון מאוד מכוער רק בגלל ששיחקתי, אבל פה אני הולך איתכם לפה ברצינות. אז בואו נמשיך. הדברים שטיפה קצת תרמו לי לחשוב זה שהמשחק הזה נוצר רק בשביל הכיף, אבל לרוב הסיכויים לא רק בשביל הכיף, בשביל הקטע ובשביל הכסף. אך אכן באתי להראות לכם את מספר הדברים שגיליתי. כפי שאתם שמים לב, אני בוחר דגלים. בוא נעשה שש אצלי, שש אצלם. אוקיי, ותסתכלו מה שונה במשחק עכשיו. כן, מי שלא מצליח לראות את זה מבין שאצלי הצבע השתנה. אולי זה רק בגלל האור, אבל הצבע שלי השתנה לצבע שונה, לצבע הכחול. רוב האנשים פה הם מרוב, יש פה הגנה כחולה סקסי, ולראות איזו הריגה סקסית שלי. וכן חבר'ה, כמה רגיעות, בואי רק תשתנה. אוי סליחה אם זה קורה. או, ויש לי דבר אחד להגיד, הביקורת החמישית שלנו זה על Five Nights at Freddy's 4, כי יש לי את המלא. אז אנחנו נוכל לעלות על הרביעי, על הרביעי המלא. הבנתם? אז בואו נחליף. תסתכלו, נעשה שיפט. מי? אף אחד לא יכול לנצח אותי. קפיצת המערוך, קפיצת המערוך, יריית המגנה, קפיצת המערוך, קפיצה, נפילה, בריחה, נסיגה, קחייה, ולאן המגן של זה נעלם? אוי אוי, פאק, פאק, לראות, אני נשרף, ווילי, הוט, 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 הוט. אוי הוט, מה זה היה? הקול של הקפטן, זה הקול שונה של הקפטן. ג'י לוקוסט, זהירות, אז אתי נפל. אוקיי, אני עכשיו תוקף. אני הולך כמה צעדים אחורה. תתבדו, זה היה רעיון מפגר, אבל שווה לי להחליף. הורגים לי חברים, זה לא נורמלי, מהר מהר מהר. תסתכלו, איזה טקטיקה מצחיקה אני עומד לעשות. הופה פינו סנרה, הופה פינו סנרה, הופה פינו סנרה. אוי, עוד הפעם אתה. אוי, זה אחד אחר. טוב, ננסה עליו שוב, אבל פעם, זו רק כזאת. לא, הוא לקח לי את הרגם, אני כזה. טוב, אז הסדרה צריכה להיות די מקורתית למחשב. עכשיו, אני זוכר שעשיתי את המשחק האימה הזה שלקח 10 מתוך 10, ובהתחלה 4, 6 מתוך 10. שאני הייתי נותן לזה 4. למה 4? החלטתי 6, למה? כי החלטתי לתת את זה קצת ציון גבוה, כי היו לו את שתי המשחקים את שתי המשחקים הבאים שלו, ולא רציתי סתם ככה לתת איזה ציון כזה קשה, כי אז לא אוכל. אז נתתי איזה 6 מתוך 10, אבל זאת הפעם האחרונה שאני מוותר על משחקים גרועים. אבל למה אני דווקא בוחן משחק שבחנתי אותו? כי אני חושב שטעיתי לציונים. תשכחו מכל הציונים, אלו היו ציונים רק לקטע. וכפי שאתם רואים,
אם אתם רואים אותי נכון, אז כן, אני מעגנה אדומה. וכן, רואים אותי במצלמה, אני סקסי. ואני עכשיו נוטש פה את כולם, ואוי, לא, שכחתי, לקחו, ניצחנו. אני מת וניצחנו. אני הרגתי הכי הרבה. פעם ראשונה אני הורג הכי הרבה. אוקיי, אני מחליף ללילה. בלילה אני מעדיף לא להיות. למה בלילה? אה, לא, נשנה בלילה, שזה דגלים בלילה, אוי, זה חשוך. אם אתה שונים למה חשוך שם, למה? כי זה לילה. הדבר היחיד שמעיר פה זה הלבה. עכשיו, עומד להיות פה פרודיה, אז נא להקשיב טוב טוב, כי בתוך הפרודיה יספרו מסרים חשובים. שלא, שתיים, אחד ו... ניגוס, בוא נתקלוב! לא מו, אני הקפטן כאן. מי אמר שאתה קפטן? מספר הכל 9-3-3, אני חוזר, 9-3-3. אולו זה בזוקאי, התקב. מה זה, מה אתה מעניין? לך מכאן. המספר שאתם לא יודעים, יודעים מה המספר, אבל אתם לא יודעים איך לפצח קודים. כי אתם לא נקים כמו צ'אמבו. כוח המגן הוא לפחות 90%, אז ברור שהוא לא אוכל, צריך לא, מיס ביגי. נגמרה פרודיה, כפי ששמתם לב, מה, איזה, שמעתם את הקוד 9-6-3, זה הקוד של הקבוצה היריבה שאותו אנחנו צריכים לפיתוח המחשב. איך אני יודע את זה? מהאינטרנט. לא רשמו את זה, אבל זה מתחבא בתוך קבצי הג'יברי של אחד הבינגלית ועל המסך. Much more fine, nice and funny. Motherfucker. למה הקוד שלהם הוא 9-6-3? ואיך אני יודע את זה? זה כתוב בתוך קוד הג'יפ, שמרתי. ווואט? רק T2 במכה בעזרת ה-RPG. What the fuck of RPG? לא, אני ראיתי את זה, אני חייב להגיד. 3-4. What the fuck a big cup? הרגתי אותי בעזרת, רצחתי את עצמי, התאבדתי בעזרת הבזרת. סתום את הפה! אוי יש, אני מרחל. ומה אתה צועק, אידיוט? ואיך הם קודמים פה? הם כל... לא! אוקיי, אז כן, חברים. הביקורת שמגיעה לזה, האמת היא, כיף לשחק במשחק הזה, אפילו היה אפשר לשחק את זה בשתיים, זה היה באמת כיף. המשחק מקבל, למה זה לא, 10 מתוך 10. אבל השאלה אם המשחק, אבל השאלה אם שאר המשחקים יהיו טובים. כפי שאני זוכרת, המשחק השני הוא המשחק בפיינל צ'פטר. קוראים לו המשחק השני מלחמת
הגיבורים, המשחק הסוף, המשחק האחרון, ופאנל צ'אפטר. אז נתראה בפרק הבא. The final chapter.